במה אנחנו חובטים? במה? למה בערבה? יפה מאוד, יפה מאוד. הגויים חובטים בהם כי אנחנו רוצים לקיים את זה שהקדוש ברוך הוא יחבוט בהם על כל מה שימללו אותנו ועל כל מה שהוציאו אותנו מהתורה שלנו ומהמנהגי הגויים שלהם. אז ככה אומר, הברטנורה אומר ככה. אומר, הגויים הכניסו לעם ישראל חוקי גויים, ועל זה שהכניסו חוקי גויים לעם ישראל, עם ישראל יצא מקדושתו, עם ישראל יצא מתורתו, עם ישראל יצא מעונתו, עם ישראל יצא מדתו. ועל זה אנחנו באים וחובטים בערבות, על מה שהגויים עשו לנו, כי הגויים, הם באמת הגויים, הם ריקים, אין בהם כלום, לא טעם ולא ריח. ואנחנו באים חובטים בהם, למה חובטים בהם? כי הם גרמו לערבה, הם גרמו כאילו לנו, שיהיה בינינו אנשים בלי טעם וריח. כי ההדס יש לו ריח, אין לו טעם. הלולב זה הטעם, האתרוק זה טעם וריח, והערבה אין טעם ואין ריח. הגויים נמשלים לאין טעם ואין ריח, אין ממשות, שום דבר. אז כשאנחנו חובטים בהם, אנחנו חובטים בהם על הכעס ש... הרי על ארבעת האחים, זה ארבעת המינים. יש ארבע סוגים בישראל. אחד שיש לו הכל, אחד שאין לו כלום, אחד שיש לו את זה, ואחד שיש לו רק את זה. ואלה שגרמו ליהודי להיות בלי טעם וריח, זה הגויים, שכמנהגם אנחנו הולכים, שהוציאו אותנו מאמונתנו ודתנו והייחודיות שלנו. לכן אנחנו עובדים בהם. אבל באמת, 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 בספרי הקבלה כתוב דבר אחר. אחרי שסיימנו עם ארבעת המינים, מהתורה אנחנו מצווים רק ביום הראשון, וכל השבוע שאנחנו נוטלים לולב, זה כבר מדרבנן. אחרי ארבעה אנחנו יודעים מה אנחנו עושים עם כל אחד, זה נזרק ל"ג בעומר, זה אנחנו עושים איתו ריבה, זה אנחנו... אבל השתבח שם עולד, ארבעתם מתייבשים, אבל רק מהם אחד, רק מין אחד מהם, איפה שמים אותו? איפה מניחים אותו? בבית כנסת, מה המקום הכי מקודש? ארון קודש. מעל היכל קודש, מה שמים? למה? שימו לב, כבר תראו, אתם תראו במהלך השבוע, החודש הקרוב, עד שהמס זה כבר מתפורר ונהיה כבר כלום, את הערבה, אחרי שחובטים בה, שמים אותה מעל הארון קודש, מעל הארון, מעל ההיכל. סגולה מאוד גדולה להראות את הערבה מעל. יש סגולה, הרבה הרבה היו מתעדרים שנים, שהיו אומרים לכולם, ילדים, מבוגרים, כל מי שחבט בערבה, כל מי שעשה את החיבוט, יביא את הערבה, יביא אותה, ישים אותה על הארון. למה? שמירה ממה? ממזיקים. אוקיי, מה עוד התשובות? אומרים רבותינו, הערבה כנגד השפתיים. וכל מי שמכה בשפתיו, מה כתוב? מענה שמחה לאיש במענה פיו. מתי יש שמחה לאדם? מתי שהוא מענה את הפה שלו. לא מתי שהוא עונה בפה שלו. מתי שהוא מענה את הפה שלו. אתה רוצה לדבר ואתה שותק, אתה מענה. מה זה עינוי? בוא לי להגיד. ואיך אתה אומר, בוא לי להגיד חבל אני... אני לא אומר לך, בוא לי, נו ונו נו, תענה את הפה. על זה שאתה מענה וחובט בפה, נמשל לחבטה במה? חיבוט הערבה. שאתה חובט בהם, זה חובט בפה. ומי שחובט בפה שלו, ראוי שיהיה מעל ספר תורה. אהבת את זה, קושקוש? היה שווה להגיע לפה בשביל זה. כן? ואתה הג'וקר של הערב, אנשים לא יודעים את זה, יאללה. איזה מתוק אתה. אבל על זה אנחנו שמים את הערבה מעל ההיכל. כי הערבה, מה עשו? חבטו בה, בעטו בה, אמרו לה, את אין בך כלום, אין בך טעם, אין בך ריח, את שום דבר, את לא שווה כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, זאת הלא שווה. זה אותו יהודי שהוא רחוק מתורה. זה אותו יהודי שאין בו טעם ואין בו ריח. ואף אחד לא החשיב אותו, ואמר שהוא לא שווה שום דבר. אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שחובטים בו, ומכים אותו, ומשפילים אותו, ומבזים אותו, ואתה לא שווה כלום, למרות שהיית חלק מהארבעת המינים, אי אפשר בלעדיך, אבל אתה היית הכי כלום, אין לך טעם ריח, שום דבר, וחבטו בך, וחבטו בך, ואתה שתקת. ומה הרע של החביטה? צ'ש, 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 שתקת? אומר, ראוי אתה מכולם להיות מעל התורה שלי. מפה אתה למד שיותר מספר תורה, יותר מתלמיד חכם, יותר מאדם משכיל, יותר מרב בישראל, יותר מתורה בישראל, מי שביזו אותו והשפילו אותו והחשיבו אותו כאפס ועשו ממנו כלום. אבל הוא סתם את הפה שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, זה יותר מספר תורה בשבילי. בוא תהיה מעל, שים אותו מעל, שכולם יראו.
לכן הערבה הם כנגד השפתיים. כשהשפתיים שותקות, וכשהשפתיים רוצות לענות והן סותמות, הן הופכות להיות גדולות מכל התורות.